האישה הכינה סעודה טובה, הוא בא רעב קצת, שלוש שניצלים, כל אחד 300 גרם, תפוחי אדמה, סלט וזה. מה אדם רוצה? כשאדם רואה שהוא רעב, הוא רואה כזאת צלחת, מה הוא רוצה בעצם לעשות? הוא נזכר בערב פסח, שצריך לבאר את החמץ, הוא רוצה שהצלחת תהיה נקייה מכל פירוש של חמץ. חמץ אסור אפילו במשהו. הוא רוצה שבצלחת לא יישאר אפילו משהו בצלחת. זה הערת פסח ירדה עליו. לא משנה שזה עוד 7 חודשים פסח, אבל הוא כבר מתכונן נפשית לפסח. לא להשאיר פירור חמץ. הוא אומר, לפחות את הצלחת אני כבר מתחיל להכין לפסח. אני מנקה אותה, לא להשאיר שום דבר. אומר הרייבד, אחד מגדולי הראשונים, יש תענית הרייבד. מה זה תענית הרייבד? תשאיר קצת בצלחת. אתם יודעים שלפעמים, אתם יודעים איזה איסורים זה להשאיר קצת בצלחת? זה היה שניצל כזה גודל. זה היה 7 סנטימטר, 8 סנטימטר, בעובי, זה היה שניצל טעים, עשו אותו טוב. עם כל התבלינים, מתוגן הכי טוב בעולם. ואדם רעב, אוכל, הוא גם צריך, חייב לאכול. לא אומר לך לא לאכול. אומר הרייבד, רק תשאיר חתיכה של סנטימטר על סנטימטר. אתם יודעים מה קורה לאדם שהוא משאיר את זה? השליט הזה צועק לו. הוא אומר, תאכל אותי. מה? בלטשחי. מה עם הניצוצות הקדושה שיש בתוכי? למה אתה מזניח אותי? ממש כמעט השליצל בוכה בתוכנו, רק שנאכל אותו. כמה קשה, מה זה, להתאפק. להתאפק ברצונות שיש לנו בתוך הלב. יש כוח, זה כוח שצריך לבנות אותו. זה למעשה עבודה של כל החיים. זה לבנות את כוח ההתאפקות. כוח ההתאפקות, יש בספרים מושג שנקרא תיקון הברית, תיקון היסוד. בדרך כלל מייחסים את זה לגבי התאווה הידועה. מכיוון שעיקר המלחמה זה שם. אבל באמת, מה זה תיקון הברית? תיקון הברית זה שלאדם יש בתוך הלב שלו כוח של התאפקות. ועל זה חז"ל אומרים, צדיקים ליבם ברשותם. מה הכוונה ליבם ברשותם? יש רצונות בלב כמה שיותר. כמה שיותר עוגות, כמה שיותר שניצלים, כמה שיותר להסתכל ברחוב, כמה שיותר ליהנות מהעולם הזה. זה בלב שלנו, זה נמצא בתוך הלב שלנו, ולפעמים זה בוער וצועק בתוך הלב שלנו. היכולת, יש לאדם יכולת לאט לאט, זה כמובן לוקח זמן, זה אדם לאט לאט הוא לומד להתאפק לרצונות שיש בלב. זאת אומרת, לכן חז"ל הגדירו את ההבדל בין צדיקים לרשעים, איך הגדירו את זה? צדיקים ליבם ברשותם, רשעים ברשות ליבם. פירוש של דבר שהלב אומר להם מה לעשות, שהלב רוצה משהו, הם לא רואים שום דבר בעיניים, הם גם לא יכולים, יש מצבים שאדם לא יכול, שתוקף אדם איזה שיגעון, אז זהו, השיגעון הזה כבר מוליך אותו, הוא לא יכול להתמודד עם זה. צריך לדעת שאחד מהיסודות הכי גדולים של האדם, בניית האדם זה, שהאדם בונה בתוכו את כוח ההתאפקות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.